אמרו לי שראו אותך באיזו מסיבה בחיפה בשעות הקטנות של הלילה איתו. הבחורה המסתורית מהמסיבה בחיפה של איתי לוי כבר שרפה את הרדיו עם כמעט 22 מיליון צפיות ביוטיוב. זה לא שלא היו לו שירים מוצלחים גם קודם, אבל כאן אפשר לסמן את המהפך שמחבר אותו למעגל חדש של קהל ואת השיר לשם. אמרו לי שראו אותך באיזו מסיבה בחיפה. שרים לך ברחוב? אה, זהו, סיבה בחיפה. אז אתה, אמרו לי שרים. כן, שרים לי. זה לא סוף. הוא בן 29, לא מחיפה, הוא גדל ברחובות. כמו כל סינדרלה, היה לו את הערב ההוא של הנשף, ששלף אותו לחיים חדשים. הוא שר בחפלה עם חברים, אייל גולן הגיע, שמע את הילד, והחליט במקום להחתים אותו לחברת ההפקות שלו. אמרו לי שרים. זה כמעט כאילו אייל מחפש יורש. גוון הקול שלהם דומה וגם הסלסולים, ובעיקר החטא והעין הגרוניות באותו חיתוך דיבור רך, מה יש לומר. חטא ועין. מאייל גולן? לא. עכשיו תגידי לי שהקצוץ גם ממנה. לא. נולדתי. נולדתי ככה למשפחה תימנית. אני אהיה בחטא ועין שלי, שתדעי לך, אני חושב שזה חטא ועין יפה. רץ, מוזיקה, גו. זאת ששמתי לטבעת, ומה איתך? כאן הוא מצלם קליפ לשיר שנקרא היי את, אבל בתוך כל הציוד, המצלמה החשובה באמת היא דווקא הקטנה הזאת שהוא מחזיק ביד. אני לא אדועה, לבות בצורה, זיכרונות כואבים את אישה. אשתי הייתי אומר. כן, זאת אשתי. בגללך אני לא אדועה. כבר 7 חודשים שהוא צמוד למצלמה של מחוברים בדרך לככב בעונה החדשה. לא, אני נראה הרבה יותר טוב. ידעתי ככה. ככה, אז רואים את כל ה... מה? טעף. שלב של תימנית, שמי. אל תתבלבלו, להיט קיץ וגב מאייל גולן זה לא חומר מספיק בשביל ריאליטי. איתי לוי גדל בבית דתי, חזר בשאלה בגיל 18, והוא סוחב איתו סיפור חיים לא קל. הייתי בשכונה שהסוציו-אקונומי נמוך, חרדה קיומית, אנשים חרדים לפרנסתם. בית קטן, 65 מטר מרובע, 3 הם ישנים בחדר אחד. תמיד דמיינתי שיש לי אבא טייס ואמא רופאה, ואני גר בנאות אפקה ויש לי ספה של נטוצ'י. אני לא אשכח את הילדות. אבל אמא של איתי לא הייתה רופאה, וגם אבא ממש לא היה טייס. אבא שלי מעולם לא עבד. נחקומן, חור לסמים, קשה מאוד. זוכר סיטואציות קשות איתו? זוכר המון המון דברים. כמו מה? הוא היה נגיד בא הביתה ונרדם עם הסיגריה ודברים כאלה. זה בנים של נרקומנים הבינו. כשאיתי היה בן 16, אבא שלו, אחרי שנים בסמים, מת מסרטן. הייתי קצת אחד עצוב, אבל קצת אחד הייתי מאוד שמח. כעסת עליו? וואלה, היום קצת פחות, האמת... יש לי כעס, ברור שיש לי כעס. אני רואה את העיניים שלך מנצנצות. מאוד מרגש אותי, כי אני לא מדבר על זה. כן? מרגש. ועם הסיפור של אבא לא מספיק, אז שנתיים אחרי שנפטר, אמו עברה 3 אירועים מוחיים והיא זקוקה לטיפול צמוד. איתי לוי בעצם הפך להיות קצת ההורים בעצמו. לפעמים הולך לבית הודים שלי ומחפש אירועים כאלה, שאמא שלי מדברת, אני לא זוכר. את הקול שלה, את הצחוק שלה, זה אותו דבר. את הכוח שלה, על הכוח, הייתה אישה מאוד, מאוד פיזי, חזקה מאוד. כבר לא שם. אני אספר לך משהו. אני כל החיים פחדתי ללכת לתוכניות כוכב נולד וכל האלה רק בגלל זה. פחדתי שראינו את אמא שלי ולא תוכל לדבר. אז עכשיו הוא מדבר בעצמו על עצמו ובשירים. בחיים החדשים שלו גם שיחה זוגית אינטימית יש לה גלגל שלישי, יד מתוחה הצידה שמחזיקה מצלמה. זו בת הזוג שהצמידו לו המדורים בחודשים האחרונים, טהוניה רובל.
כך או כך, אולי זו הילדות שהפכה אותו לחתול הרחוב שהוא שנוחת תמיד על הרגליים ויודע לדאוג לעצמו, שהופכת אותו לבחור די מבוקש. יש משהו שכולם יהיו מופתעים לגלות? שיהיו מופתעים לגלות? עליי? שאני בשלן אדיר. אני אמר את זה מגאווה, ידל מה ש... שאני מקפל כביסות סוף הדרך. אתה לא גבר טיפוסי. לא, ממש לא. גם מבשל. גם מבשל, מקפל כביסות, שטף את הבית. אני יכולה לה ניקיון שרץ שלי, כאילו. אני קניתי. מה קנית? קניתי. קנית? אני שמח שקנית, הגיע הזמן. אני לא רגוע, לבות פצוע, זיכרונות כואבים מרדיסה, במה שחונקת, שתיקה שעורקת. ותצילי אותי מעצמי, אז תבואי ותצילי אותי מעצמי.